נעסוק בעניין אחר, עם חבר הכנסת יעקב מרגי, יושב ראש ועדת חינוך של הכנסת ש"ס, שלום לך, חברת הכנסת מירב בן ארי, כולנו שלום גם לך, ונמצאת איתנו גם עורכת הדין הדס ברבי, מומחית למשפט מנהלי בדיני חינוך. נכון, שלום לך. ואנחנו בעקבות האסון הכבד שהיה בערבה, קודם כל, 10 בני נוער נספו באסון הזה, בשיטפון הנורא הזה, והם אינם איתנו. חקירת משטרה מתנהלת, בודקים מי אישר את הטיול ואיך אושר. גם מבקר המדינה פותח. מבקר המדינה הודיע שהוא... בכלל היה אישור. בכלל היה צריך לקבל אישור. ומי... כן, יש הרבה מאוד שאלות סביב העניין הזה, ואני מבינה שאתם, אתה תכנס ישיבה של ועדת חינוך, שמה יהיה הכותב, מה אתה רוצה לברר? אנחנו קודם כל החלטנו להמתין שיגמרו ימי השיבה, ימי האבל, ולכנס ישיבת ועדת החינוך שתדון לא רק במכינות הקדם צבאיות, כל מה שהוא לא מוסד חינוכי ועוסק בתלמידים, בבוגרים, מסגרות, יש לנו הרבה מסגרות. אני לא יודע מה ההסדרה של תנועות הנוער, מה ההסדרה בארגוני הנוער, כל החינוך הבלתי פורמלי. נדמה לי שדווקא החינוך הבלתי פורמלי כפוף למשרד החינוך. כפוף, אבל שוב. בעניין הזה הוא... כן, כפוף, אבל אני כבר אחרי שנכווים ברותחים, נזהרים גם בפושרים, ואמרתי, אם כבר מקיימים דיונים ועושים בדיקה, אנחנו נדרוש הסברים ולראות נהלים סדורים, ברורים, אין שלא לא יהיו לנו איים כאלה שהם היו ארטילאים שפתאום לא שייכים לאף אחד. אין מציאות, אני חושב שבעקבות האסון הנורא הזה, לא, אסור שתהיה מציאות שגוף שעוסק, לאו דווקא בחינוך, שיש לו את המנדט, מקבל אפילו תמיכה מהמדינה, שלא תהיה לו זיקה לאחריות של משרד כלשהו. ואין, לא מדבר על רגולציה במובן הכבד של הרגולציה. כן, אבל אתה יודע, מחר חברה... אבל פיקוח, אחריות, אחריות לא, אין תלישות באחריות. אז אני אומר לך, מחר תהיה חברת טיולים, שמארגנת טיול לגמלאים, ותוציא, תחליט להוציא טיול של גמלאים, אז גם הם יהיו, גם חברות טיולים יהיו כפופות ל... אני חושב, כל מה ש... זה לא העניין, זה העניין, אני אחד אדם. הרציונל של הדיון שאני מבקש, אני כיור ועדת חינוך תעסק כמובן מטבע הדברים כחינוך תרבות וספורט. כן. התרבות זה גם קבוצה, גמלאים. כל ארגון, כל התארגנות שצטרך לקבוע במידה סבירה מעל מספר נפשות או משתתפים, יצטרך הסדרה. ראינו דבר מובן מאליו לכאורה. ושמחנו על הדבר, על העדית, על העדות שבחברה. כן. המכינות הקדם צבאיות אצלנו זה כמעט גובל, אני יהודי דתי, לא אומר, כן. אבל בקודש קודש, כי ראינו בזה באמת את הדבר הכי מושלם שיכול להיות בחברה הישראלית. ואתה תגיד שגם החברה הטובים עושים טעויות. שאלה אם זו לא טעות אנושית. אני חייבת להגיד רגע, אני בתחום של המכינות ושנת השירות עוסקת כבר הרבה שנים. אני גם בעצמי הובלתי טיולים בנחל צפית ולא ביקשתי אישור ממשרד החינוך כי הייתי עמותה שלא היה לי סמל מוסד. אגב, לתנועות הנוער וארגוני הנוער יש סמל מוסד, אבל יש הרבה עמותות שעוסקות בבני נוער שיוצאים למסעות בלי לתאם, וצריך להבדיל. אנחנו לא רוצים עכשיו שכל טיול גמלאים יקבל הסדרה, ממש לא, זה להכביד וזה לא כאן. מה שאנחנו כן רוצים לעשות, זה שאותם ילדים שיוצאים, משרד החינוך ידע מי נמצא בשטח, אוקיי? עכשיו אני רוצה להבהיר משהו אחד. מכינות ושנת שירות זה מפעל ציוני אדיר, אנחנו לא רוצים לכבול את ידיו. אנחנו כן רוצים אנשים מקצועיים שידעו שבמקומות שיש חשש, ואני כשהיה חשש באופן שהיה טפטוף, לא הוצאתי ילדים לטיול, כי בסופו של דבר האחריות היא על מנהל המכינה. אגב, חשוב לציין, גם לכל מכינה יש ועד מנהל. בסוף זו עמותה, גם לי היה ועד מנהל שהייתי מחויבת אליו. מספר בטיחות לסיור הכנה לכל דבר. אנחנו צריכים שאותם אנשים שהיו מעורבים או היו צריכים להיות מעורבים אחרים, הם אלה שיתנו את הדין בעניין הזה. חשוב לומר... עודף הסדרה, עודף בירוקרטיה, בסופו של דבר, תגרום רגע, תגרום להרבה חבר'ה, שבסופו של דבר, אגב, מי שלא יודע, מכינה נפתחת, יש לה שנתיים שהיא רצה, היא צריכה להגיש תיק למשרד החינוך, משרד החינוך צריך פשוט לעשות את מה שהוא מחויב, לבדוק את התיק, לבדוק את המסעות מתי הם יוצאים, ולאשר כשצריך. אבל לא צריך להכביד עליהם, צריך לתת למפעל הזה. אני אומרת לך את זה כי... מנהל המכינה, אי אפשר לחשוד בו, סגן אלוף במילואים. צריך לחשוד בו. הוא הוביל. לא, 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 אדוני, אני מכירה את המנהל המכינה הזה אישית. בגישה שלך, את לא רוצה את זה. לא, ממש הוא מנהל המכינה. אגב, אני רוצה להגיד לך רגע משהו, תעצור שנייה. אם אני הייתי יוצאת, אם אני הייתי יוצאת, היא למסע. וחס וחלילה, 10 שנים הובלתי מסעות בנחל צפית. אני מכירה את הנחל הזה, מצוין.
10 שנים של כמה מסעות בשנה. אם חלילה, שערה או פצע היה קורה לאחד הנערים שלי, זו הייתה אחריות שלי. מנהל המכינה הזה צריך לשלם, לשלם בעצמו לא, על כל ילד וילד שנהרג, סליחה שם, זה רשלנות פושעת. סליחה, ואני אגיד לך עוד משהו, גם המדריכים, הבנתי שאחת כן אמרה, אבל המדריך שיצא ולא אמר שזו פקודה בלתי חוקית בא לי לצאת למסע כזה, גם עליו יש אחריות. לא. אבל איפה כתוב שזו פקודה? אחריות. סליחה, סליחה. סליחה, לצאת למסע. אני מסכים איתך. מנהל המכינה אחראי על החיים שלהם. אבל מצד שני את אומרת, אני לא בא להכביד. אז בואי תקשיבי. לא. גם אני חשבתי. בוודאי, זה בדיוק מה שאני אומרת. גם אני חשבתי, הרי... לא להכביד. סגן אלוף. ולתת אחריות למי שצריך לקבל אחריות. מיחידת עילית, הוביל מחלקה, הוביל פלוגה. אחריות שלו. הוביל כיתה. אז אנחנו יודעים, והנה. אחריות של המפקד. גם לא זה קרה. אבל זה חוץ של המפקד. למה? כי הוא לקח ריזיקה. ראש אכ"א. כי אף נועה לא חייב אותו. ראש אכ"א, להבדיל. כי אתה יודע, 100 פעמים לא קרה שום דבר, ופעם אחת קרה אסון. כי אף נועה לא חייב אותו, לכן אני אדרוש. חייבו אותו, והוא יכול להגיש, והכל בסדר, יש לו כללים. בוא, זה שמשרד החינוך צריך פה באמת להרים את הכפפה, ולקחת את התיקן. אבל לא משרד הביטחון? לא, כל העניין של האישור, של התוכן, של הערכים, זה משרד החינוך. מי ששם פה את הכסף זה משרד הביטחון. צריך להבין דבר אחד. אחריות היא אחריות אישית פה של מנהל המכינה, ביחד אגב עם הוועד המנהל של העמותה של בני ציון, שאני אישית גם ביקרתי שם. רגע, אני רוצה לשאול את עורכת הדין עדנה סברה, ושנייה אחת, איפה את מזהה את הבעיה? אני חושבת שפה צריך להסתכל קודם כל במצב החקיקתי הקיים. יש לנו את חוק מכינות הקדם צבאיות, בחוק הזה נכתב במפורש שמכינה שרוצה לקבל הכרה מהמדינה, וכתוצאה מזה גם לקבל את התקצוב שהמדינה נותנת לה, חייבת לעבור אישורים כאלה ואחרים באחריות משרד החינוך. משרד החינוך בודק בין היתר את היבט הבטיחות במתקנים של המכינה. עכשיו, במקום שבו יושבת. במקום שבו יושבת. לא כשמוציאים את החליכים שלנו. יש נוהל שמשרד החינוך עצמו התקין, שבו יש התייחסות מה קורה באשר לפעילויות חוץ, כולל מסעות, טיולים וכדומה. באותו נוהל נאמר שאם יש ספק, או בכל מקרה שמתעורר צורך, יש את מחלקת הבטיחות והביטחון במשרד החינוך, זה הכתובת שאפשר לפנות אליה בכל דבר שנוגע. זה וולונטרי. זה וולונטרי. ופה יש את הקשר הכפול. קודם כל שמשרד החינוך הותיר את זה בנועל שלו כדבר וולנטרי ולא כדבר מחייב. וזה מה שאתה רוצה לראה. ואת הקשר הקונקרטי במקרה שלנו, אני חושב צריך להכביד. שבו לא תרח מנהל המכינה להגיד, כאשר יש לא רק צל של ספק, אלא יש ספק כל כך כבד, דבר שבן אדם סביר לא היה עושה, לא דאג לפנות למחלקה ולהגיד, אני הייתי פונה למחלקה לתיאום טיולים, סליחה. בואי אני אסביר איך זה עובד, כי אני הייתי שם, רגע. זה שוב וולנטרי. שם. אתה מתקשר לחדר מצב של משרד החינוך, אומר יש לי מסע, היא אומרת לך פקידה, מה הסמל מוסד שלך? את אומרת אין לי. היא אומרת לך תודה רבה, להתראות, נתק לך את הטלפון. רגע, אבל היום יש להם הכרה ממשרד החינוך. אין שום הכרה. הם חייבים לפתוח את המכינה עם הכרה של משרד. את מסכימה אולי עם חבר הכנסת? אני אומר לך חד משמעית שזה דורש הסדרה, ואם זה יכביד, סליחה, ואם זה יכביד על המכינות, שיכביד על המכינות, ואני לא רוצה להספיד אף לא ילד אחד. אני לא נעים לי להגיד לכם, אתם פשוט לא מחוברים. אני אגיד לך איך זה עובד. נכביד ונדרוש הכבדה. אני לא רוצה לתת הסברים, ואף אחד לא צריך לתת הסברים. זה דיני נפשות. אתה רוצה שאני אסביר לך? המציאות קשה הוכיחה איתך את המציאות. רגע, אני איתך, אני איתך. אבל מה, אני איתך. בוא, אני אעשה את זה לא מאוד. אני אעשה את זה עוד הרבה יותר פשוט. לא, אני רוצה לעשות את זה ככה אולי, לא יודעת, זה לא נעים להגיד את זה. ואם היה נהרג רק ילד אחד, גם היית אומר את זה? אפילו נפצע. כנראה שלא. ודאי. סליחה, עד היום לא היה אסון כזה במדינת ישראל. אפילו נפצע ילד אחד. אנחנו בוועדות החינוך נדרשים. נפצעים כל יום. סליחה. כל יום נפצעים ילדים בטיולים. יום קודם יצא טיול. של בית ספר. של בית ספר. שנפצעו כולם. והיו שם איזה כמה עשרות של פצועים. אבל למה שאתה חוק? יש כל שבוע ילדים נפצעים. רגע, שנייה, רגע. עד שאין, במדינת ישראל... עד שלא קורה, עשו לצערנו. זה בית ספר שתיאם. זה בית ספר שתיאם טיעון, כן? כי הוא מוכר. זה בית ספר שתיאם. המציאות טפחה על פנינו. ומסתבר שגם אנשי מקצוע, ואני חולק, גם כשאת לוקחת אנשי מקצוע, ברגע שאין הסדרה, מי איש המקצוע? רגע, את... על איזה איש מקצוע אתה מדבר? אם זה מנהל המכינה, אם זה בעל תפקיד, כל בעל מקצוע. אני לא לוקח את זה כמובן מאליו, שאם הוא בעל מקצוע, הוא ידע להתנהל בכל מצב. ברור שאתה לא צריך להתנהל. צריך הסדרה, צריך נהלים ברורים, צריך נסיעה באחריות,
ומה אני לעשות? טוב, אני... אבל התשתית, סליחה, התשתית החקיקתית הקיימת כן מאפשרת למשרד החינוך לבצע רגולציה יותר עמוקה ממה שהוא עושה כיום. משרד החינוך בחר שלא לממש את זה, אבל למשרד החינוך כבר לפי החוק היום, יש סמכות לדרוש כל מידע, יש סמכות לדרוש כל מסמך, למנהל המכינה יש חובה, לא, יש חובה לציית להוראות של משרד החינוך כאשר הוא מבקש ממנו להעביר מידע ונתונים. רגע, אז אני רוצה לשאול אותך, אז האחריות לעצור בראש המכינה, הרי ראש המכינה עכשיו חשוד, הוא נעצר בחשד לגרימת מוות ברשלנות, הוא, ונדמה לי שאחד המדריך. ואגב, אני גם חושבת שפה אפשר גם ללכת לסעיפים יותר חמורים, כי כאשר מדובר על מקרה שבו הייתה פעולה בפזיזות או באדישות לגבי התוצאה, הרי לא מדובר כאן רק על השרירשלנות גרדה, מדובר כאן ממש בלקיחת סיכון מודע, ואפשר גם ללכת לסעיף הרבה יותר חמור של הריגה. של הריגה? אני רוצה רגע להגיד משהו אחד. רגע, קודם כל חוק המכינות הוא חוק של עמוד אחד, בואו לא נקשור לו כתרים, אין בו יותר מדי, אין בו כלום, אני מכירה את החוק הזה בעל פה. בסופו של דבר הוא גם יודעים שתהליך החקיקה שלו היה אגב באישון לילה, ככה קוראים לזה. רגע, אני אגיד רק מילה על חוק המכינות. חוק המכינות היום, כן, אנחנו מכירות את זה מצוין. כן. החוק הזה בסוף בעיקר נותן את הקטע של הכלכלים, מי משלם ביטחון חינוך, חצי חצי, 50%, וכמה דחיית שירות אפשר אז לקבל. אז למה אכפת? רגע. למה את מתנגדת להסדיר מה שאומר? לא, לא, אז הנה אני רוצה להסביר. אני רוצה להסביר. מה שאני רוצה לעשות זה שאת החוק הקיים היום, שבו כל מכינה צריכה להגיש למשרד החינוך ומשרד החינוך צריך לאשר, זה מה שצריך לקרות היום. מה שאני אומרת לך, שהיום כבר יש את זה. אז את לא מתנגד למה שמציע. אני טוב, רק אני אומרת, קחו את הקיים ותעשו איתו משהו. מה עשינו בדבר הזה? כבר היום יש סעיף בחוק, כמו שהיא אמרה, שמשרד החינוך צריך לאשר כל תיק של מכינה. זה לא קורה היום. זה מה שאני אומרת. אני מסכימה איתו, אני רק אומרת, לא צריך להוסיף. צריך את הקיים עוד אחראים מעבר לוועד המנהל, גם במשרד החינוך. בוודאי, גם במשרד החינוך יש אחריות שילוחית. הרי הם הגורם הרגולטורי המדינתי שאחראי לפקח. ואם יש סמכות בחוק שאומרת אתה צריך לפקח ואתה לא עושה את זה, אז גם יש רשלנות פה בגורמים האחראים במשרד החינוך שגם לא הקצו לזה כנראה את המשאבים. נכון, אגב, דרך אגב, משפט מעולה שהיא אמרה כאן בסוף, שאנחנו נבוא לוועדה ומה הם יגידו לנו, אין לנו מספיק משאבים כדי לפקח על כל 52 המכינות אגב שקיימות היום. אני מציע להם לא לטעות את ההערה הזו בבית. אני מציע להם לא להגיד את זה למרגי בכלל. קודם כל, מה צריך לחשוב היום כל הורה שיש לו ילד במכינה, שהוא צריך לבדוק בעצמו את תוכנית הטיולים ואת התוכנית החינוכית? אתה יודע מה, אולי זה לא צריך לעצור רק בטיולים, הוא צריך לבדוק מה כוללת התוכנית החינוכית? אני חושב שהיום יותר מתמיד. ההורים מעורבים במערכת החינוך באמצעות הוועדים היישוביים והוועדים בתי ספר. לא, אני מדברת על המכינות. רגע, אני אומר, קודם כל לגבי מערכת החינוך. עכשיו, גם במערכת החינוך, שיש שם הסדרה ונועל ברור, ההורים לא צריכים לקחת את הדברים כמובן מאליו, לוודא עם המחנך ועם המנהל. גם במקרה הזה, חלק מההורים, חלק מההורים, לכל הורה והורה. לכן, במשרד החינוך, זה קשה שזה יקרה, כי הנהלים אומנם זה, אבל למרות זאת, ואני טוען שצריך לוודא לפני שמאשרים לילד את הטיול, כמו שמנהל בית הספר מבקש חתימת ההורים, אנחנו נבקש, ההורים צריכים ליצור מסלול כזה, שבית הספר מציג. ההורים היום מגלגלים אל ההורים את האחריות. לא, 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 אנחנו לא מגלגלים עם אחריות. ממש לא, גם יש אנשים מצוינים בעולם המכינות. אבל אני כהורה, אם אני רוצה להיות... לוודא שאני שולח את הילד שלי למקום בטוח, אני, כמו שהוא מבקש ממני אישור, אישור ממני והוא מגלגל עליי את האחריות, אני מבקש אישור מבית הספר, שהוא פעל לפי כל הנהלים. מתי הישיבה בוועדה? בשבוע הבא, תהיה אחר התום ימי השיבה של כולם. אז אתה מכנס את הישיבה, עד אז אגב אתה ממליץ לעצור את כל הטיולים? ממש לא, למה רוצות אותי? אם זה היה בבתי ספר, כן הייתי ממליץ. אני חושבת ש... אם זה היה אסון בית ספרי, חס ושלום, אני הייתי קורא למשרד החינוך לעצור את הטיולים, כמו שצהל יודע לעשות את זה. כך עושים בצהל. כן, אבל יום יומיים, לא שבוע הבא. ואני חושב שזה נכון. טוב, אנחנו נסתפק בדברים האלה שלך. לא, את לא חושבת שצריך לעשות רגע על מנת להפס את כל... אני רוצה להגיד משהו. במכינות הייתי קורא לעזור הכל. שנייה, אני רגע רוצה להגיד... ממש לא, אגב, יש במכינות אנשים מדהימים. המכינה הספציפית הזאת, לפחות לפי מה שהתפרסם, לפני שנה הוציאה טיול, והילדים שם התייבשו. אגב, לזה אני מסכימה איתך שיש פציעות של ילדים כמעט כל שבוע שאנחנו לא שומעים עליהם. אבל כן חייב לומר שבעולם המכינות ושנת השירות יש אנשים נהדרים, שאנשים מעולים מלח הארץ, לא סתם.
ולא צריך לעצור, צריך לבוא ופשוט לתת אנשים טובים שידעו להוביל ילדים, בלי לסכן את החיים שלהם. משפט אחרון שלך, עורכת הדין. אני חושבת שלקראת הוועדה, הלקח המרכזי שאפשר להפיק, כמו שאמר יושב ראש הוועדה, זה שמשרד החינוך מנער את חוצנו משורה של מוסדות שלא נמצאים מגיל 3-18. ושם גם צריך לבדוק גם את מי שמעל גיל 18 וגם את מי שמתחת. כי היום כל ילד שהולך למוסדות הלא מפוקחים, לגנים הפרטיים, מגיל 0-3, גם שם אין אבא ואימא. יש משרד הכלכלה ומשרד הכלכלה רק על המקומות של ויצו נעמת והעמותות המפוקחות. כן, אין ספק שיש. דרך אגב, אנחנו הולכים להקים מועצה לגיל הרך, רק שתדעי. אז אם שם יהיה אסון מחר באותו קנה מידה, גם שם יגידו לא הייתה רגולציה ולא היה מחויבות של משרד החינוך. זה לא דומה בכלל, אני מתנצלת. זה לא דומה בכלל. בסוף אין גם אין תחליף לשכל ישר. נכון, נכון, וגם צריך גם לזכור שיש אנשים טובים. יש אנשים טובים בעולם המכינות. גם אנשים טובים בשנת השירות גדולות והערות אסון. להשתכן, ואנחנו...